ואז אחר כך שהם לא מצאו אותו, אמרו שלא מצאנו אותו, אז היה מין תעלה, אז הוא נשאר שמה בתעלה. אז אחר כך הוא צריך להיות איפשהו, לא יכול להישאר שמה. ייאוש ורעב הוליכו אותי למנזר סמוך. הנזירות קיבלו אותי בלי הרבה שאלות, הן נתנו לי אוכל, שתייה ומקום לישון על אלומת קש. אני תמיד רציתי להכיר בן אדם יפה. אני זוכר שבתור ילד התפללתי כדי פעם לפגוש בן אדם שיוכל להדריך אותי, להגיד לי מה טוב, מה רע, שאוכל לסמוך עליו. בן אדם. או במיוחד בתקופה כזאת, אחרי תקופה כל כך קשה, פתאום אני נפגש עם בן אדם מאוד מאוד יפה. וזה ישוע הנוצרי. רציתי לדעת משהו על הנצרות שבה קוראים דברים כאלה, כי שם היו הוכחות שקוראים דברים שמעידים, יודע, על התערבות על טבעית פה. כן? זה היה עניין של ימים ספורים. קראתי את הברית החדשה והרגשתי כאילו עשיתי קפיצה של 2000 שנה. ידעתי שישו יהודי, ארץ ישראלי, ואני פה באווירה כזו נעזב על ידי כולם, אבל לא לבד. ביקשתי נס, רציתי להשתייך אליו, וחיפשתי שלווה. הרגשתי שאני נקרע בתוכי. באותו יום כולו בכיתי. כל היום הזה בכיתי. בכיתי, לא היה ממש בכי. התפללתי והייתה יללה. היה קינה נגיד, קינה לאלוהים. לא ממש בכיתי, אלא שאלתי אלוהים למה זה ואיך זה ואיפה. והנזירות לא ידעו בכלל על המאבק הזה. היה מאבק פנימי ביני לבין אלוהי. לבסוף אני החלטתי כן לבקש טבילה. זה היה אפשרי כדי לקבל. אלא אם אני מקבל, אני חייב להידבק אליו, אני חייב להשתייך. ואז אני מנותק. אז אני מושמד. משומד. קיבלתי חיים חדשים. שוב הייתי בן אדם חופשי. הימים הקשים חלפו והמלחמה נגמרה. החלטתי להקדיש את חיי לישו הנוצרי והפכתי לכומר. הוסמכתי לכהונה בשנה 52. התחלתי לעבוד כדרשן עממי בכל מיני כנסיות, בכל פולין. כל חודש 55 דרשות בדרשה. זה עניין של בין 40 דקות לשעה ורבע, שעה וחצי אפילו. כן. תחת כיפת השמיים, לפעמים אלפי אנשים, 7,000, 5,000, כנסיות מלאות, זה היה מעניין. ואולי אפילו התפרסמתי, בגלל זה התפרסמתי בפולניה, הייתי ידוע כדרשן. יש אנשים שבמלחמה הזאת איבדו ראש ורגל, ויש אנשים שאיבדו נשמה והוא אחד מאלה. מה? אין מה לעשות. נשמה מבחינה יהודית. איזה מין ביטוי זה נשמה? אבל הוא נשמה, לא, פה אני לא מסכימה. הוא בכלל לא איבד שום נשמה, הוא המיר את דתו. המעשה של אוסוולד נוגע בנימים הכואבים ביותר. אין שום ספק שאוסוולד הגיע למורסה היסטורית כואבת מאוד מבחינת המסורת היהודית. מה פתאום נשמה? נשמה מבחינה יהודית. כולו נשמה. הוא נשאר נשמה. יש דעות שונות, אנשים עם... זה לא. זה אני לא מסכימה. הוא לא הבאת שום נשמה. המעשה הוא חריג. המעשה הוא בהחלט מעשה שניתן להבין מדוע הוא נתקע בגרון לציבור היהודי שעומד מולו. ויחד עם זאת, גם אנחנו צריכים להבין שאחד הלקחים העמוקים של השואה
זה המחיר האדיר, העצום, שכולנו משלמים על ההבחנות החותכות האלה בין טובים לרעים. גם בנו דרך ההבחנות הללו, דרך הביטוי הבוטה, גוי, יהודי מול גוי, דבק שמץ של גזענות. והשואה אומרת לנו, בואו נתייחס אחד לשני כבני אדם, בסובלנות, ובמידה מסוימת גם בסלחנות. למה אני מבינה אותו? מבינה אותו בן אדם הבודד הזה, שכל כך רצה עם כל אחד לעשות טוב, ופתאום עוד אפילו בוגדים בו, ומי דווקא יהודי, והוא כבר בשביל שיהיה לו שקט, מוצא את השקט הזה בתפילות, בתפילות לאלוקים האחד שהוא המשיח. הוא המשיח ויהודים מחכים למשיח, והנה יש משיח. למה זורקים אותו? הוא יהודי, אז דוחים אותו. הוא יהודי וגם משיח, והוא יכול להיות שקט כבר, והוא מחפש את השקט עם התפילה, עם התפילה ועם התפילה. זהו. בשנת 1959 עליתי סוף סוף לארץ הקודש. כמה חיכיתי לרגע הזה וכמה פחדתי ממנו. המחשבות והשאלות מילאו את ראשי עד כאב, ובבת אחת כמו בקסם הכל נרגע. הגעתי לארץ ישראל, למדינה שלי. אני זוכר, זה היה כאן. זאת אומרת, זה בשביל כאן שנכנס לבית. אז גרנו בבית הזה, בשביל כאן שנכנס לבית, והוא מגיע, גלימה שחורה, לא שחורה, חומה כהה. לקרמליטים יש חומה כהה, עד לרצפה. צלב, תשמע, זה פשוט מדהים, זה צלב כזה גודל. כזה עליו, מתחת לגלימה, הוא פותח, אני רואה את הצלב הזה, תשמע, זה מבהיל, זה בהחלט מבהיל. מצד שני, זה שמחה נורא גדולה, אז אתה קרוע בפנים, בין הרגשות. מצד אחד אתה נורא מתרגש, אתה נורא שמח, מצד שני, מה לעשות, הוא נוצרי. כאן חלפו מרבית חיי החדשים, במנזר סטלה מריס שבחיפה. אני קם מוקדם בבוקר, מתפלל ויוצא לעבודתי. לפעמים אני מסיע כמרים לעבודות הכמורה ועורך מיסות, ולפעמים אני קובר אנשים בלי זהות ופנים. זאת חובתי הקדושה והראשונה במעלה. אני חי כאן מרצוני במקום שבו גר אליהו הנביא. כולם כאן יודעים מי אני. אינני מסתיר עוד דבר. יהודי בן הדת הקתולית. במה הוא לא היה נזיר שגרתי? חריג, לפי קריטריון שלנו, של חיי נזיר, זאת אומרת להיות בשעה הנקבעה על ידי הלוח, להיות נוכח ולהתפלל יחד עם הנזירים האחרים. אם לא עושים את זאת, לא שומעים על חיים שותפים. ואת זה הוא לא עשה. הוא לא עשה את זאת, זאת אומרת חלקית לא עשה. דבר שני, שהיו לו בעיות עם התפילות המשותפות, אז הוא אומר שיש שם כל כך הרבה סטיות שאני כיהודי לא יכול לקבל. אז הוא אומר, מה אני אעשה? אני לא אלך לתפילה, אני צריכה ללכת לתפילה. אז אני שותק. הפטריארך הלטיני, הוא לא נקט עמדה, וראשי המנזר הזה, בעיניי, היו מבולבלים, סתם, לא ידעו מה לעשות. הם לא לקחו אותו ברצינות, א', זה הכי פשוט, ואחר כך אמרו משהו לא בסדר איתו, זה גם כן ידוע. בצד השני היו צריכים אותו, מפני שהוא ידע עברית והוא הכיר את כולם, והוא היה יהודי שיכול לסדר את כל הדברים. מה שלא יכלו לסדר הם, אז הוא צריך לסדר את זה, מפני שהוא יהודי, פשוט מאוד. כן. אז עבורם הוא היה יהודי, ועבור היהודים הוא היה נוצרי. כן. היה לי בית נוסף שרק מעטים ידעו עליו.
היה בו חדר עבודה ומיטה קטנה לנוח. לא ישנתי בו לילה אחד בחיי, אבל הוא היה ביתי האמיתי. את חושבת שאם הוא לא היה נזיר, הייתם מממשים את האהבה שלכם? אני לא יודעת, אני חושבת שאנחנו לא היינו יכולים להסתדר יחד. מפעם לפעם כן, אבל לא תמיד. לא, אני חושבת שזה היה יותר מדי קשה בשבילנו. גם בשבילו וגם בשבילי. אתה יודע מה, לחיות עם בן אדם, אישיות כזאת, ואישיות שלי, לחיות 24 שעות יחד, היינו משתגעים. פשוט מאוד. עכשיו אני יכול לומר לך את אשר ידעת במבט. את היית בעבורי המשפחה, החיוך, הטעם לחיי. את עזרת לי לחיות, לשאת את זיכרונותיי. ידענו שזה בלתי אפשרי ובכל זאת המשכנו בדרכנו, אבל לא חטאנו. אני נשבע באלוהי. אני חושבת על העבר, על דברים אולי שלא לקחתי ברצינות, וחבל, ועל העתיד שאני לא יודעת איך זה יהיה הלאה. שאין אף אחד שיכול למלות את המקום שלו, לא בקהילה, לא בעבודה, וגם לא בקשר איתי. הוא תמיד רצה לדעת אם היה לי כבר פעם מישהו שהיה כל כך קרוב לי. אז אמרתי לא. זה לא פעם, הוא שאל את זה, אני יודעת למה. אז הוא היה יחיד במינו, פשוט. ואמר להם ישוע, כך כתוב, שהמשיח יסבול ויקום מן המתים ביום השלישי. בארץ הקודש מצאתי את תכלית חיי. אלישבע ואני הקמנו קהילה חדשה, קהילת הנוצרים העבריים. התודעים לכם. בשורת ישוע המשיח לפילוקס. רציתי להחזיר את הנצרות לשורשים היהודיים שלה, ליצור גשר מחודש בין הנצרות לכנסיית האם, ליהדות, כדי שאנשים כמוני בעלי זהות כפולה יוכלו סוף סוף למצוא מנוחה. שלום האדון עליכם תמיד. שלום עליך. אני מרגיש הכי נוצרי שאני בבית כנסת. שם אני רואה שאני משורשת כאן, שהכל לקחנו מכאן, שאני יצאתי מכאן. לא יצאתי, אני שייכת לזה. את היית יהודייה בתקופת השואה. כן, וחייתי בגטו. כן. ושונאתי כל היהודים. לא כל המשפחה שלי, לא אלה שהיו בני אדם, אבל ממש בגטו נעשיתי אנטישמית. אז התנצרת? לא, בגלל זה התנצרתי שהייתי זקוקה לאלוהים. רק אחרי שנים התברר לי שישוע הוא יהודי. ברוך אתה אדוני אלוהינו, אלוהי ישראל, עושה נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם, וימלא כבודו את כל הארץ, אמן ואמן.